אני הקשבתי ברוב קשב לרעיון ארוך של סמוטריץ', שמכוון להיות שר האוצר בממשלה כן, הבאה. כן. אני מזהיר את כל המאזינים. הוא איש נחמד, הוא איש אינטליגנטי. הוא כל כך לא מבין שבתוך הדברים שלו הוא אמר דבר סותר משפט אחרי משפט. הבל הבלים. אם האיש הזה יהיה שר האוצר... אתה זוכר מה הוא אמר? להגיד לנו, לתת לנו בנגיעה? זה, זה, רק שתבין. אתה מעדיף לו להגיד. קיבלתי, לא, קיבלתי סחרחורת לא, לא, <laughs> okay. אחרי חמש דקות. חמש דקות, הדברים סותרים אחד את השני, פשוט ניכר שהוא מדקלם דברים שאמרו לו פקידי האוצר, אין לו מושג בדברים, אין לו מושג, ואני מזהיר אתכם. אם הוא יהיה שר האוצר, מחירי הדיור ימשיכו לעלות לכם. יוקר המחיה, המחיה ימשיך לעלות. זה לא הזמן לשחק משחקים עם כל מיני פוסטרים שמצטלמים טוב, אבל אין להם מושג. זה לא הזמן. אנחנו בקריסה כלכלית של האזרח הקטן. בקריסה כלכלית. המצב הכלכלי שלנו לא טוב. יוקר המחיה מאמיר. מחירי הדיור בטירוף, בהשתוללות. זה לא הזמן למשחקים של כל מיני פוסטרים שחושבים שאם הם שמעו איזה מישהו חצי שעה הם יכולים להיות שר אוצר. באמת, יש גבול להפקרות. אתם הייתם נותנים לו להיות שר הביטחון?